את תגיד לי אם אתה מבחינתך בנוהל הרגיל, הוא יכול לצאת, אני ממציא אותו על בן גוריון 3. שתיתן תומל ואמרה באישור לצפות לעיכוב. אני הייתי צריך לחתום שם המסלול הזה הוא מרושיין. כלומר, לתת רישיון למסלול. זה חתיכת אחריות, כי פה, שאתה נותן את זה, נוחתים פה, אתה יודע, מטוסים מ7 ו-20 ו-100 מדינה, זה לא מצחיק. כולל תדריך היום ב7 בבוקר, מתואמים כל היחידות של חיל האוויר, מתואמים תל נוף, פלמחים, משדה דוב, מניאבה 506 בהר מירון. למה? יש כאן שינוי במסלולים? כל המרחב משתנה. כל המרחב משתנה. כל הנתיבים משתנים בעקבות המסלול הזה. זה כאילו שני שדות תעופה. נחתו המטוסים עוד מעט על המסלול הזה, שאתה רואה כאן. באותו זמן יכולים להמריא מטוסים על המסלול הזה, בלי הפרעה אחד לשני. זה החידוש הכי גדול בכל הדבר הזה. אפשר להגדיל את הקיבולת, אפשר להגדיל את הבטיחות, וזה החידוש הכי גדול, כי כל המראה ונחיתה לפני כן הייתה חייבת תיעוד. המטוס נמצא 30 מייל לנחיתה עד נגיעה, נמצא עכשיו בצל הכניסה מצפון, בערך מתקרב לאזור וינגייט, והתייצב על הפאנל של מסלול 2-1, רואים אותו? זה הנוחת. האל על הנוחת. אל על 5032, כאן מנהל נתב"ג, איך שומע? נשמע היטב. נחיתה יפה והיסטורית בחיי נמל התעופה הבינלאומי בן גוריון, פתחת עידן חדש בתעופה האזרחית בישראל. תודה רבה, שמחנו להשתתף ולכבוד לנו. תודה רבה. אל על 5032.